יכולים לראות דברים שכולנו זוכרים, את המשקי הסיס, את הזיפ, פירה, מקופסת שמורים, טפוטי, אליט, אז תהטחינה, קפוצ'ינו של פעם, חבר'ה, היו גם מפונקים פעם. לא רק קפה נמה של אליט, הכוסות של טמפו, כוסות של קריסטל. כולנו מכירים את הכלי לסקיות חלב? למי לא היה טוסטר של אמקה? זוכרים? 10 בלוני סיפולוקס, מוזני הארץ, היה אצל כל ירקן. אני עודד צביקל, אני אוסף כל מה שקשור במטבחים ובקולינריה של ארץ ישראל, תוצרת הארץ בלבד. והתגלגלתי לזה שהאוסף שלי נפתח לקהל הרחב, ואני מארח ומספר סיפורים ועושה ארוחות, ומתרפקים על נוסטלגיה ועל ארץ ישראל היפה של פעם. יש פה אפילו את הלוף. יש לך מתכונים ללוף? יש מתכונים ללוף. יש ספרים של איך לבשל בצבא ל-40 אנשים, 400 אנשים. בישול בתזונה בצהל. מאיזה שנה זה? בישול בתזונה בצהל. זה ספציפית מסוף שנות ה-60, תחילת שנות ה-70. לפני חצי שנה, מישהו מכר קופסה כזאת מלאה וסגורה אומנם, ב-1,600 שקל. אתה זוכר את הממרח קקאו הסתמי? אתה עדיין מכיל את השוקולד? זה עדיין מכיל, אני לא בעד שתיטעם אותו. אפשר לפתוח רגע לראות? אפשר לפתוח ולראות. ואני לא בעד שתיטעם אותו. אוף, ריח של נפט. את זה אני לא מכיר. שוקו של טננוגה נמצא בשוק. ככה. גם זה מצאתי בשוק, as is. אפשר לשתות את זה? אני לא הייתי שותה את זה. מה מניע אותך? מגיל צעיר אהבתי לאסוף דברים. וספגתי המון ציונות בבית, והתמקדתי מאוד בתוצרת ישראל. התחלתי לקרוא עיתונים של פעם, לראות פרסומות של פעם, להבין איזה גאווה הייתה פה פעם, לתוצרת הארץ, מה שהפך אחר כך לכחול לבן. היום אתה למעשה מזמין לכאן אנשים לחוות חוויה קולינרית של פעם. נכון. ואם אני קורא לזה מפגש בין דורי, כשבא הסבא, הילד והנכד, אני כמעט ולא צריך לעשות כלום. אם אני בא לכאן היום לסיור, מה אני מקבל? דבר ראשון, תוכן. לפני התוכן אתה מקבל וואו. עוד לא נכנס כאן מישהו שלא אמר וואו. סליחה, זה נשמע קצת שחצני. המילה השנייה אחרי הוואו זה היה לי כזה. בואו, אני גם מפתיע אותך. קמתי היום בבוקר. היי, מה זה? מרק גריסים? זה מרק עגבניות עם אורז. מסמל ילדות אצל הרבה מאוד משפחות. גם יוצא אשכנז וגם יוצא ספרד, משום מה, כל מה שקשור באורז היה מעורבב. דרך אגב, במתכון המקורי של המרק הזה, צריך לשים קטשופ. כמו פעם, חסר מלח. במקרה הכינותי מראש. עוגה מסיר פלא. כן, עוגת שיש, הכי פשוטה שיש. העוגה הזאת היא נאפתה ב-1960? לא, העוגה הזאת נאפתה היום בבוקר. אוקיי. ואני מתחיל לחתוך את העוגה. מדהים. תגיד את האמת, אל תתבייש. טעים. זה גם טעים. טעים. צוות, בואו תאכלו, תזכרו בטעמי ילדות. אנשים רואים את הדבר הזה. מזילים סודה. זו הייתה המתנה הכי... חתונות. בחתונות. איזה טעם אתה רוצה את הגזוז? אננס, נשמש, דובדבן, פטל, פסיפלורה, ענבים. פטל. יד אחת הכוס. בוא נראה אם אתה זוכר איך מוזגים. לוחצים, לא? כן. אבל זה יוצא בשפריץ. אז תלחץ לאט. תשמע, האמת שבחיים שלי לא עשיתי את זה. כשהייתי ילד לא הרשו לי. לא הרשו, נכון. אז... איזה צליל של פעם? ואיך הטעם? וואו. זה קצת פסיכולוגיה. אוקיי, אנשים מתעקשים שהסודה יותר טעימה מהסודה של היום. אני חושב שזה קצת בראש, שזה קצת הרצון להיות נוסטלגי. לחיי העבר. לחיי העבר, ושתשמור על המורשת. על העתיד גם.